אני מאוד מתרגשת, סוף סוף העזתי להגשים את החלום שלי, שזה כבר הרבה הרבה שנים שלא העזתי להיחשף, ויום אחד החלטתי שאני עוזרת את האומץ ומחליטה לעשות עם זה משהו. פשוט אני רוצה לסגור מעגל עם הדבר הזה. נהניתי מהכל. גם מהשיר, גם מהאווירה, מרובי ראובני, הצוות שלו, מורן ששרה את זה מאוד יפה וזה מאוד ריגש. גם במילים ביחד והלחן, זה פשוט, זה בא מבפנים וזה כל פעם מזכיר לי באמת את העבר שלי. ואני מאוד מאחלת לעצמי לצמוח, והשמיים הם הגבול.